אני עובדת. נו, מה, את כל יום עובדת? בסדר, אבל אני חייבת לעבוד כל יום. איך אני אקנה חבילות משיין? הלו, מה את עושה? כלום, לא עושה כלום. רוצה שנצא? נו, את גרה רחוק, אין לי כוח. נו, תבואי באוטובוס. בסדר, אבל את יודעת שאני לא יודעת לנהוג. אז עם ההורים שלך או תחפץ. עזבי, אני עייפה, עזבי. מאפנה, ביי. תרגי. היי, מה קורה? איוש, רוצה לצאת איתי? לא, אני לא יכולה, ההורים שלי לא מסכימים לי. מה? אבל לפני חודש יצאנו פעם אחרונה. כן, אבל יצאתי חודש שעבר, אז עד חודש הבא אני לא יכולה לצאת, הם לא יסכימו לי. אוף, נו, ביי. טוב, ביי. רוצה לבוא אליי אחרי בית ספר? אני לא יכולה ללכת לחבר שלי. הייתי איתו כל השבוע. אז מה? את מביכה. הפרצוף שלך מביך. הלו. בואי נצא, זורם לי גלידה. אני לא יכולה, אני באימון היום. נו, איף. הלו. היי, שאני רוצה לצאת איתי. כן, יאללה. באמת, את זורמת? כן, בטח, בואי נצא. אני יוצאת אלייך. נדיר, ביי.